טוב, אז היום אני אלמד אתכם לעשות את זה, את הערבוב הזה. טוב, מה שאתם עושים, ככה את יכולה שיותר נוח, תופסים את זה בצורה כזאת, אצבע פה, שתי אצבעות פה, סליחה, אצבע כאן מקופלת ואגודל. מה שאתם עושים זה עושים ככה, מעבירים חצי חבילה, מרימים את האצבעות, תופסים עם שתי אלה, את זה תופסים, ואותו דבר לאותו תנועה. עזרת משוחררת, או שתופסים איתה מה שאתם רוצים, אני תופסת איתה, ואני משחררת תלוי מה שיוצא לי, ולמי שקשה הוא יכול פשוט לחתוך את החבילה ולסדר ככה. ואז אתם עושים, משחררים אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה, אחד פה. אז בעצם כשאתם משחררים אתם מרפים את הבעונות, מעבירים אותם בצורה כזאת אחורה, ואז אתם תופסים שתי בעונות פה, יד פה, ולאט לאט את הידיים שלמטה אתם מרחיקים אחורה. את אלה. לאט לאט מרחיקים אחורה ואת זה משחררים. טוב, אז בפרק הבא אני אלמד חתיכת חץ. תודה שצפיתם.